אנחנו מתכוננים לליגה, המצב עוד לא ברור. יש ליגה, אין ליגה, כרגיל כמו שבועות אחרונים. אנחנו עושים את כל ההכנות הדרושות, ואני מקווה שבכל זאת תהיה ליגה בשבת. מהיום, הכנה, טיפול, כל אחד לפי ההוראות שלי, אנו נפגשים מחר בערב לאספה השבועית הרגילה, ואחרי כן כולנו בצוותא, נלך למשחק הכדורסל של ביתר ירושלים. ארצי, אודי, מאיר וחכם, אחרי האימון היום, לטיפול אישי אצל המסאג'יסט, והמחשבה האישית של כל אחד ואחד לקראת הליגה בשבת. אנחנו עושים את הכל, את המקסימום, על מנת שיהיה ליגה בשבת. איך אומרים? השעה 12 חלפה זה מכבר, והליגה אמנם מתדפקת בשער. אולם השער עדיין נעול. אודי, שלום. מה נשמע? הכל בסדר? מה עם הליגה? כבר משעמם לליגה. דוחים כל שבוע את הליגה, מה יהיה הסוף? היום כולם מדברים על כדורגל בארץ. אם זה שרים בממשלה, אם זה שופטים, אם זה עיתונאים. בקיצור, כל אחד שקשור בכדורגל. פרט לגורם המרכזי לפי דעתי בעסק הזה, שהם שחקני הכדורגל. המשחקים עדיין לא החלו. כאשר עוברת שבת ללא ליגה ומופיע מאמן בקבוצה ואומר, חבר'ה, השבת לא הייתה ליגה, הליגה מתחילה השבוע, צריך לקחת העניינים ברצינות. ושוב השחקנים משתדלים להיכנס למתח נפשי, ולקראת סוף השבוע, יום רביעי חמישי, שוב מתבשרים שהליגה נדחית, ואז שוב יש ירידה במתח. בקבוצה מתאמנים כרגיל, וארבע פעמים בשבוע, רצים באימונים מזיעים, אבל לצערנו, בינתיים אין ליגה, ואין ברירה, צריך לתלות הנעליים.